חדשות ספורט, יום שלישי, 24 באוגוסט. היום ב-10 בערב, איינדובן קבוצתו של ערן זהבי, מול בנפיקה ליסבון 10 בערב, שידור ספורט 5. בנפיקה ליסבון בא למשחק הזה עם יתרון 2-1 במשחק זה במשחק הגומלין, משחק זה במשחק הגומלין של פלייאוף, של פלייאוף ליגת האלופות. של פלייאוף ליגת האלופות, 10 בערב, שידור ספורט 5, איינדובן קבוצתו של ערן זהבי, מול בנפיקה ליסבון. משחקים נוספים היום במשחקי הגומלין של שלב הפלייאוף, של שלב הפלייאוף של ליגת האלופות. לודוגוריץ' מול מלמו, כאשר מלמו בא למשחק הזה עם יתרון 2-0. ופרנש ורוש היום מול יאנג בויס, בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות, שיאנג בויס בא למשחק הזה עם יתרון 3-2. מחר בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות, ברונדבי מול רדבול זלצבורג, רדבול זלצבורג בא למשחק הזה עם יתרון 2-1. במשחקים נוספים מחר, משחקים נוספים מחר בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות, דינמו זאגרב מול שריף טירספול, טירספול בא למשחק הזה עם יתרון 3-0, ושכתר דונלצק מול מונאקו, שכתר דונלצק בא למשחק הזה עם יתרון 1-0.